במרכז הישראלי להתמקדות מצאנו את הקרחון כדימוי וסמל כדי להסביר את תהליך ההתמקדות ואיך אנחנו משתמשים בו להבנת העולם הפנימי שלנו. בקרחון אתם רואים שני חלקים. את החלק העליון אנחנו מתארים כאותו חלק חיצוני, העולם הפיזי, שבו אנחנו מנהלים את החיים שלנו בעולם החיצון. בו זמנית אנחנו מגלים שלמטה יש עוד עולם שלם וגדול, אנחנו מציינים אותו כעולם הפנימי שלנו, שבו אנחנו חווים את כל התחושות ואת כל החוויות שמגיעות מאירועים שונים. על פי ההתמקדות והפילוסופיה שמאחורי ההתמקדות, הגוף שלנו חווה את הסביבה שלו בו זמנית, כאחד. כלומר, כל אירוע וכל חוויה שקורית, יש לה רישום פנימי. הרישום הפנימי הזה נעשה על ידי הפלט סנס. הפלט סנס זה מושג שיוג'ין הטביע אותו, וזה רישום כולי של כל החוויה שהגוף שלנו ושהאדם פגש. אם זה אדם, אם זה אירוע, אם זה טראומה, אם זה ריגוש מסוים. כלומר, כל אחד מאלו, אנחנו נראה אותם כאן. בו זמנית יש לנו גם אירוע אחד, גם אירוע שתיים, זה יכול להיות שמחה, יכול להיות עצב, זה יכול להיות כעס, קנאה, שנאה. כל הדברים נמצאים שם, הם לא נעלמים. התמקדות הוא תהליך שבו אנחנו יורדים כמו עם מצלמה, עם הנוכחות שלנו, עם המודעות שלנו, אל תוך העולם הנסתר הזה, שהוא מעבר למילים, אל תוך המקום הלא נודע הזה, בלי פחד. בגלל שהתהליך הזה מאפשר לנו שריר רגשי ומין עיניים פנימיות, כמו מצלמה שנכנסת ומגלה אולי את המקום של המועקה, וליד זה אולי את המקום של השמחה, ואולי את המקום של העצב. בהתמקדות אנחנו לומדים שיש גם וגם. אני אזמין אתכם לחשוב בצורה הזו. כלומר, אפילו עכשיו שאתם רק מקשיבים בעולם הנסתר מעבר למילים, יש לכם גם וגם. מה היישום של זה לחיי היום-יום? מתברר שכשיש לנו איזה מקום שהוא קשה לנו, כמו כעס או תסכול, הגוף שלנו ממגנט לנו את המודע למקום המסוים הזה, כמו למשל, כאן יש לי איזה תסכול. כשאנחנו לא יודעים את הגם וגם, המודע שלנו נעול על התסכול הזה, נשאר שם ובעצם משפיע על כל הסביבה ומה שקורה לנו. מתמקדים מיומנים יודעים שהם זה לא התסכול, כי יש כאן קרחון גדול וענקי. אז הם נושמים בינם לבין התסכול, הם אומרים לעצמם, אני זה לא התסכול. גם את זה אני אבקש מכם לנסות ולהרגיש מיד רווחה פיזית שקורית כאשר אנחנו מדברים את זאת. עוד אפשרויות של הקרחון זה שכשאני נמצא בהקשבה למישהו שכועס עליי, כשאני מול הבן שלי, מול הבוס שלי, מול הבן זוג שלי, שוב לזכור שהגוף שלי יש לשער בתגובתיות שלו, ינהל על הכעס שאותו אדם יוצר אצלי. מה שאנחנו רוצים להזמין אותנו, עם המודע, לזוז למקום אחר. להקשיב לאדם ממקום נקי, לא ממקום של כעס. וזה מאפשר מין תקשורת ייחודית ומיוחדת, שאותה נלמד כאשר נלמד את כל התהליך ונלמד איך לעבוד עם קונפליקטים בחיי היום-יום. לסיכום אני אומר שההתמקדות מול הקרחון הזה מגלה לנו יישומים רבים מאוד לחיי היום-יום, ואני מקווה שאתם יכולים לקחת חלק מזה כבר מעכשיו והלאה, כדי לשפר את איכות החיים בהתמודדות היומיומית.